האמת כששואלים על עמנואל, מה אפשר לספר על עמנואל, אז אני, כאחיו הבכור, מאוד מאוד רוצה לספר עליו, על כל מה שאנחנו כולנו שמענו עליו, כלומר על הגבורה ברמה הלאומית, אבל אני לא יכול לספר שום דבר. ואני חושב שהדבר שאני יכול, שמספר הכי הרבה על עמנואל, זה שאני לא יכול לספר עליו. מדי פעם, בעזרת אחד מהבנים שהיה מעיז יותר מאשר אחרים, ומציק לו ואומר לנו, הייתה היום במדינה זו, מדינה אחרת, או מחייר, תפסיקו עם השטויות, אתם יודעים, זה לא, בולשיט, זה לא קיים. עמנואל ללא כל ספק הוא אחד מאלה שהשתתפו בהכי הרבה מבצעים שהיו בסיירת מטכ"ל. עמנואל שייך לדור הצעירים, שאגב הם טובים יותר מדור הוותיקים. הסיפורים של הוותיקים הרבה יותר טובים, המעשים של הצעירים הרבה יותר רציניים. עמנואל, אני חושב שזה מהמאפיינים של כל החברים שלו, הם משולים לכספת שפשוט סגרו אותה עם מפתח, ולקחו את המפתח וזרקו אותו לים. כלומר, להוציא ממנו מילה על מה הוא עושה ומה הוא עשה, זה היה בלתי אפשרי. הוא הציב לעצמו את הגבולות, והגבולות שהוא הציב אותם היו הרבה הרבה רחוקים מאשר מקודמיו. הוא ממש לקח את הדברים מאוד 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 רחוק. זה דרש ממנו אומץ לב מטורף, הוא היה מוכן לעשות דברים שאנשים לא חשבו עליהם בכלל. גם ביחידות קטנות, יחידות מיוחדות, כמו סיירת מטכ"ל, שייטת וכיוצא בזה, גם בתוך היחידות האלה ישנם גופים קטנים יותר, אינטימיים יותר, שהם, אם אפשר לקרוא לזה, הסיירת של הסיירת. ועמנואל היה אחד מאותם אנשים ששייכים לסיירת של הסיירת. בשנת 1994 מילא עמנואל מורנו תפקיד רגיש במבצע שבו נחטף מוסטפא דיראני מבית משפחתו בעומק לבנון. דיראני החזיק במשך תקופה מסוימת ברון ארד, וחטיפתו נועדה להשיג מידע חדש על הנווט השבוי. במשך שנים דיראני נהג ללכת לישון כשאקדח טעון מוסתר מתחת לכרית ראשו. כשלוחמי סיירת מטכ"ל פרצו באמצע הלילה בהפתעה לחדר השינה שלו, הוא לא הספיק להשתמש באקדח. فوجئنا حوالي الساعة 2 وبالطالع بمداهمة البيت بكمانة إسرائيلي اجى عبر الجرود أكيد العالم تعرفينه. אני זוכר לילות שלמים שאנחנו הולכים ומתאמנים ועוד פעם עושים עוד משהו ועוד פעם עושים עוד משהו. כשזוגות אחרים, יצאנו בזוגות, אז זוגות אחרים כבר סיימו ואת כל ההכנות שלהם, אנחנו עדיין המשכנו בהכנות. וזה, הדבקות הזאת של עמנואל, זה משהו שאפיין אותו ככה לאורך כל הדרך. הקטע הלחימתי של עמנואל הוא קטע שבו הוא ויכולתו והכישורים שלו והמיומנות שלו והצבי הברזל שלו, זה מה שקובע. עמנואל התמודד בעצם כמה פעמים עם סיטואציות שהן סיטואציות מאוד מלחיצות, מאוד מפחידות, על גבול הבלתי אפשריות להתמודדות. אתה אף פעם לא יכול לדעת כמה אנשים ניצלו בזכות הפעילות הזו, אבל הרבה מאוד הצלחות, הרבה מאוד תהילה, שאף אחד לא מכיר אותה לצערנו, גם כנראה לא יכירו אותה, שייכת ליכולת הזו של עמנואל. זה אחד שנמצא, היה כמעט לבד במקומות שכל גולני ביחד לא יכולים להיכנס. פעם אחרונה דיברנו ביום חמישי בערב, בערך יממה לפני המבצע שבו הוא נהרג. הוא אמר, המלחמה הזאת תעורר את העם, תגרום לעם להבין מה קורה. והוא היה מאוד רגוע. הבנתי שהוא הולך לקראת משהו, אבל הוא היה מאוד רגוע ושיחה ארוכה ונינוחה דווקא לקראת כזה דבר מלחיץ. הפגישה האחרונה הייתה, ישבנו ביחידה ולשנינו כאב ודיברנו על זה בצורה חד משמעית שהמלחמה הזו מלחמה קשה, היא דורשת לפעמים דמים של אנשים ואנחנו מוכנים להקריב, שנינו דיברנו על זה גם ששנינו יש לנו משפחות עם ילדים, ראינו שאם צריך להקריב אנחנו מוכנים להקריב. שלום לכם, שבוע טוב. זו הייתה פעולת קומנדו מורכבת, מסוקים שנוחתים בעורף החיזבאללה בבעלבק, מורידים שם רכבי שטח כשבהם לוחמי יחידת עילית של צה"ל. זו אמורה הייתה להיות פעולה חשאית, חלק מאותו מאבק בחיזבאללה שאינו גלוי לעין, פעולה על פי מקורות לבנונים שבה חיילי צה"ל לבשו מדים של חיילים לבנונים, כלומר מוסווים. על פי מקורות בצה"ל הפעולה הושלמה ורק בדרך חזרה
אז הראה אותה התקלות שבה נהרג קצין, 2 אחרים נפצעו. الساعة 4:15 مرقوا سيارتين جيب طافين الأضوية. هلا اجوا من هيك صار عليهم رماية، شباب المقاومة صدقوا لهم رموا عليهم. هلا اجوا كفوا لهون على الحصيد هاي وهون صار اشتباك. על אף שאני מבין לחלוטין את הצורך האמיתי בלא לפרסם את התמונה של עמנואל, עמוק בלב מאוד הייתי רוצה שזה כן יתפרסם, כי עכשיו מאוד הייתי רוצה שבני נוער ילכו בדרכו של עמנואל וידעו מי היה בן אדם וינסו לחקות אותו ואת התכונות שלו. וברור שהרבה יותר קל להזדהות עם מישהו שרואים אותו, ולא עם איזה מישהו שאין לך מושג במי מדובר. אני חושב שההחלטה לא לפרסם את התמונה של עמנואל היא החלטה מאוד נכונה. עמנואל מאוד מאוד דאג לשמור על החשאיות של הפעילויות שהוא עושה, על החשאיות שלו. החשיפה שלו היא תחשוף דברים שלא היינו רוצים לחשוף אותם. המשפחה כביכול משלמת מחיר מסוים, אבל אין מה לעשות. עמנואל היה לוחם כל כך טוב, שבשלב מסוים לפני סוף המסלול, מפקד הצוות שלנו אמר עליו, שמאז ימי בר כוכבא לא היה לוחם כל כך טוב לעם ישראל. אני זוכר שאותנו זה די שישע בזמנו, ואת עמנואל כמובן זה מאוד הביך, אבל במבט לאחור היום אני חושב שההשוואה הזאת היא ממש מצוינת, כי גם בהיבט הרוחני העמוק יש ביניהם דמיון מאוד גדול, האמונה באלוהים וכל מה שנובע מזה, וגם ברמת הלוחם. באמת, אני מכיר הרבה לוחמים, ואני לא חושב שהיה לעם ישראל לוחם כמו עמנואל מורנו.